אז מה קורה חברים, כאן דליאל בסרטון חדש, והיום אנחנו נשחק טים פיוטר. טים פיוטר שלי, שכמו שאתם רואים וג'יטו בלו על 7 כוכבים וגוק פלק ל6 כוכבים, והבלתי בונוס של זה עלה ל-400. וסליחה שאני לא אעלה כל כך בזמן האחרון, כי יש לי תקופה קצת קשה עם מבחנים עבודות וזה, והעניינים של הבית ספר. קיצור, אתם מבינים אני חושב. ויאללה, נעבור לקרב הראשון. ובקרב הראשון אנחנו נגיד גודקי. גודקי יחסית טובה. נראה לי הוא ייקח את שני אלה, אני חייב לקחת, כי שואוקייס סוג של שואוקייס עליהן. טוב, ואחרון ניקח ניקח אותו, אני לא יודע, ניקח אותו. יאללה, נעבור לקרב. והתחלנו בקרב. תפסתי אחלה דמי. אני אשאיר אותו? משאיר אותו. נראה לי ניצחתי. לא. בסדר, הוא מביא לי באפים. לא משנה. בסדר, עדיין סוג של. לא משנה. אני אתלבט ומכניס אותו. טרנספור. יאללה גוקו, תראה את הדמג'. וואו, דמג'. אני לא חושב שזה מס. וואו. טוב. ירוק. יאללה. איך זה לא פגע? טוב, לא נורא. אם הוא לא מחליף הוא מת. אני מקווה שהוא יחליף, כן. אבל זה יוריד הרבה. וגם הדמג' סביר כזה. לא מאמין. וג'יטו הולך למות. ביי וג'יטו. אני חושב שהוא הולך למות, כן? וואו, הרבה דמג'. נעשה שניים ירוקים. נעשה טאפ. לא, בבקשה שלא. פיק. אנימציה ארוכה. וג'יטו מת. וואו, לא מאמין. נחליף, נעשה זה. יאללה. נעשה רייזינג אם צריך. והוא מת. אבל זה המס הוא נראה לי יעשה רייזינג. הוא בורח. למה הטאפים לא עובדים? טוב, לא נורא. יאללה. אבל הוא 10,000 HP. זה כלום. טוב, נראה לי כל סטרייקים אצלו. כן. והוא מת. וגם הוא מת. יאללה. בואו נעבור לקרב השני. ואנחנו נגיד פיוטר. אז פיוטר. גודקי. פיוז'ן. טוב, אני אביא את זה מסו אותו ועוד. יאללה, נתחיל בקרב. ויאללה. יופי. בדיוק מי שהייתי צריך, אבל חוץ מזמסו. יאללה. בבקשה, לא מה. 995. טוב,
היא תוריד הרבה. לא, לא כל כך. טוב, זה לא שהיה לו באפי. ופגעתי. בבקשה, למה חקרת רוז ספיד? נעשה את וג'יטו בלו. יופי. אז זה משהו... טוב, לפחות המוריד קצת משהו. אני מקווה שיעשה הרבה דמג'. זה מה שאני צריך עכשיו. בלי... לא. לא, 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 ביי וג'יטו בלו. הוא לא עשה ירוק הרבה זמן. עכשיו יהיה ירוק? לא. וזה ירוק, לא צהוב. טוב, כנראה שאני אוכל גם לנצח בלי וג'יטו בלו. אני חושב. יופי, פרפקט וניש. זה ירוק. זה טאפי. לא מאמין. הכניס אותו, יופי. נעשה את זה לפני שהיא תעשה את הספיישל. או שהוא מחליף. הוא מחליף והוא לא מוריד דמג'. סליחה לראשים שבחוץ. נעשה רייזינג, כי יכול להיות שהוא יכניס וג'יטו בלו. לא, נעשה לו גם צהוב. יאללה, נו. וסטרייק רושה, נכון? ירוק. אבל הרגע עשיתי ירוק. יאללה, יש עוד סיכוי נצליח. יש סיכוי קטנטן, אבל יש סיכוי. ביי, לא. לא מאמין. אני צריך להגיד ביי לזמאסו, כי הוא הולך לעשות את הספיישל. מה הוא עושה? איזה אבל מטומטמבל. לא. והיא מתה. ואני רוצה לסיים את זה יפה עם בלק. ויופי, קיבלתי ספיישל. וואו, איזה פורפיט. יאללה, נעבור לקו הבא. לא יודע אם זה בדיוק סייאני, לא יודע. טוב, זמאסו והוא. אבל לא נראה, אני לא אקח את וג'יטו בלו כי אין טעם לקחת אותו פה. אז יאללה, נתחיל בקרב. זה יהיה הקרב האחרון כי זה יוצא יותר מדי זמן. אז יאללה, נתחיל. והתחלנו את הקרב האחרון. יופי. כמה דמי. מג'ין וג'יטה. טוב, בסדר. יופי. מג'ין וג'יטה יכול למות. עוד קלף. יופי. לא. עשה לי את זה בדיליי. אני מקווה שעכשיו הוא עושה סטרייק, כן? אבל... לא. לא נורא, לא נורא. יאללה, נכניס אותו. אבל למה זה לא מכניס לי אותו?
כמה כוכבים עם הקוקו הזה. נלך אחורה כי אני חושב שזה... נו, תיכנס מהר. אוי, דמג', נו. יופי. אוי. אוי, הלך. אוי, נו. טוב, לא נורא, לפחות זה יסתיים לי בזה. זנקאי 7 אי אפשר לנצח היום. טוב, חברים, מקווה שנהנתם. אם הגעתם לפה, תכתבו פיוטר. ואני הייתי אני, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה.